אני נשענתי פה הרבה מאוד על בעלי, ולפעמים גם על הילדות הגדולות יותר שלי. האחים שלנו, אנחנו האחים שלי והאחיות שלי, אנחנו כולנו היינו בתוך הדבר הזה, זה היה מאוד מאוד חשוב שאני יכולה להישבר או לדבר איתם ולנסות קצת לאבד את הרגשות האלה. בשביל אבא שלי, כמה שניסינו לתמוך בו, זה עדיין קצת אחר, שונה כי הוא בן זוג שלה. וזה קצת אחרת, ואני חושבת שמבחינה הזאת זה שהוא עובדת סוציאלית, הציע את קבוצת תמיכה, ופעם בחודש הוא הולך לשם, והוא שומר אנשים שמספרים את אותם סיפורים כמו שלו, ומתמודדים עם אותה התמודדות כמו שלו. אז אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב מהבחינה הזאת. אני חושבת אפילו מבחינה פסיכולוגית, כמה כעסנו על אמא שלי, כמה לא הבנו את ההתנהגות שלה, וחשבנו שהיא משתגעת, ואפילו מהבחינה הזאת, אם אנחנו יודעים מההתחלה שזה מחלה, זה לא קשור אליה, זה לא בשליטה שלה. אז אפילו מהבחינה הזאת, אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב לעשות, להגיע לאבחון כמה שיותר מוקדם.